שלום לכולם. אנחנו לא בפרק של נצור ברי, אנחנו משחקים בעולם של נצור ברי. לפני... בדיוק כשרציתי להתחיל לצלם את הסרטון החדש על נצור ברי, גלה לי שליל סימס היא לא תומכת בישראל במלחמה. אני מנסה לנסח את זה הכי טוב שאפשר. אז אני רוצה להפסיק עם נצור ברי. בזמן... כן. נמצא העבודה שלה בתור צלמת. אז אני רוצה לעשות סדרה שלה מחפשת אהבה. נו את זה. נכון, אבל עשינו פרק שעבר. turn on. view. רואה? רואה את המומנטום משהו? יופי, סיימת לראות? כמה אני לוקח לראות באמת? turn off. קחי את זה. תקעו ברוקר, יש לו חבר מישהו שמכירה בעבודה? תשע. לאב טכניאן. מכירה אותה? לא. מכירה פה מישהו בכלל בעבודה הזאת? לא. מורטימר. נכון. התחלתי לצלם. היא התחילה לריב עם מורטימר גות. פשוט עושים שאני ממש שונא. אני לא יודע איך להסביר את זה. אני לא מבין משפחת גות. כולם אוהבים את גות, בגלל זה גם לא קונה את הגות קיט מהחדש. נראה לי כמו השירים האלה שזה... איך להסביר את זה? כמו השירים המעצבנים האלה. אתם מבינים מה אני מקווה. השירים מעצבנים... רגע, אני רואה, עושה פה דברים? אני רואה איזה סוג של לוט זה. זה סתם מעניין אותי לדעת. זה Future Sim Labs. יש פה עובד שהיא מכירה. אז כן, אז ליל סימס זה לא. זה נראה רספקטפול, איך קרא לנו? מינדי תעשי, מינדי. סול. מילה בסימית. סימצית? איך אומרים? אינטרסס. נספור מטל. אז אני לא סמית של נצור ברי. אני מצער לכל מי שזה. אין נצור ברי. צ'אט with רובוט. דברי עם רובוט. מה אני אעשה בזמן הזה? אני רוצה להשלים את אוסף היסודות הזה, זה סתם. לא, שלא תעשה זה, אין לי כוח, יאללה. מה נראה לי? שנתחיל לבנות חללית פה, יאללה. סתם מעניין אותי. יומרני ג'ינקס. למרות שהיא חברה של המומנטום קונבר... איך קרא לזה? אינביישן קונבר. זה... פשוט המכונה הזו בקיצור, הרובוט. אין כמו ג'יטים. מה? איך היא בנתה את זה בשנייה?
אתם עושים? באמת? תסתכלו לי מה אתם רוצים לראות בזה. קיבלה קידום? אין לי מושג. אז היא חזרה לזה. זה מתוקה. שצריך לכיתה בזה. לזה. אני רוצה להתנסות. אני יודע, קניתי גם כמה חברות חדשות. אם אתם רוצים, קניתי איקו לייפסטייל, התקבר אוניברסיטי ו... מי זה? רגע, מה? אני הולכת להתחתן. אוקיי. למי אבל... ייי, קיבלה קידום. אני... יש לי הרבה הרחבות. לא התנסיתי בכמעט אף אחד אני רוצה להתחיל לנסות לבדוק מה יש, מה זה. זה ויו, שתראה את זה. אני רוצה להתחיל עם הרחבה הראשונה שיצאה, עם הסקייל של הבייקינג, get to work. אני רואים כבר חקרת את get to work בסרטון הזה. אני יודע שעשיתי את הסדרה הזאת, אני עדיין אמשיך אותה, אבל אני חושב שכאילו לסרטון של רבע שעה לחקור הרחבה שלמה, זה לא מספיק. כאילו, זה בקושי זמן בקושי זמן. לחקור הרחבה צריך באמת. נראה לי אחרי זה אני אחקור את סטרנג'רוויל. די, אני סטרנג'רוויל, אבל עד אז יהיה לי. זה שבאני. טלוויזיה של הילדים. טוב, יאללה, מתי מתחתנת? בקיצור, אני רואה לנסות את הסקיל של הבייקינג. זה מעניין אותי. בייק. מה אפשר? שוגר קוקי. תתחילי להכין שוגר קוקס. מה אני תוקף להכין שוגר קוקס? שוגר ביצה למזלגות. מה, טבלה? אני אוהבת את זה. מדהים. מה היא עושה? זה היה חלב, היא לקחה דגימה, מה היא עושה? מה את עושה, גברת? להעריך את זה לא יפה, את זה נשמע. אוקיי, כמובן את הקליפת ביצה עם משהו. כמובן שיש שם איזה... מה? מה זה? תקרא לי צ'יט שתוכל שם. אני רוצה שדרך לפסטיבלים. We are the baking skill. טוב, בואו נבדוק עכשיו איך מכינים פרי-מיקס בראוניז. סליחה. בואו נבדוק איך מכינים פרי-מיקס בראוניז. אני בטוח שככה לא מכינים. מה היא תעשה עם זה? כמה דברים היא יכולה לקחת? תדחפי את זה פה בבקשה. וואי, המקרר שלה אחרי זה. אני עוד פעם שמה על משהו. מה אני עושה? היא יודעת להיפות? לא! מה שרפה?
האמת שזה מעלה עדיין את הסקיל של זה בישול, של אפייה, סליחה. תפסיקי לבכות, מה את ילדה? קלין פלור. טוב, אני חושב שהיא לא תוכל לאכול את כל מה שהיא הכינה. אני אקנה לה את המאפייה הזאת, מאפיית קפקייק האחת שיש. נכון, היה את העדכון הזה עם חומשי פאסל. סתם מה לי להתנסות עם זה, אתם לא מרשים? מה? איך מכינים קפקייקס? נוחתים על כפתור ויוצא לך קפקייקס. את מוכרת אותם? מה זה? למה היא בוכה זאת? תכיני מאפים. אין אופציה להפוך את זה ל-V כסף? סתם חבל. אחרי שינו להפוך את זה לזה שמביא כסף. אם אתם יודעים תכתבו לי בתגובות. סתם הלכו לי 200 סיכוניים. לא נורא. ואני לא מכינים מקלות לחם. נשמע לא טעים בכלל. אם תשים שם גם קליפות ביצים מערבבים, אוקיי? שופכים כל מיני חומרים. מריחים את זה כי חייבים להריח. מה את עושה, גברת? אוקיי, בלי קליפות ביצים. היא שמה חלב גם נכון. זה היה חלב. שפריצים לכל עבר. שזה אף מהקיר. תואמת את זה. זה עם עצה חיה, מה את תואמת את זה? לא, היא אבלה. היא באמת אבלה. זה היה תופעה איזה. היא שופכת את זה לכלום. היא שופכת את זה לחור שחור. וזה נאפה. תאכילי את זה, זאתי. תאכילי. לא בטוח שככה זה יוצא. טוב, שתיקח את זה פאק אינטו... שתארוז את זה. תראי טלוויזיה תוך כדי מטה. אני לא בן אדם הכי חכם שיש. מודענית. איך קיבלו אותה? אין כמו צ'יטים. טוב, צריכה לעבור 4 בריקטות. אני לא יודע איך לתרגם את זה. פריצות דרך? איך לתרגמים את זה? סלחי, אני לא אסתכל. סימפמן זה משחק של 12 פלוס. אז אם אתם רואים אותי משחק בזה, זה פשוט שהוא מורים שלכם. נו, תקלחי כבר. כוח. יאללה, את צריכה מלא פריצות דרך. מה היא עושה זאת? מה? לא, אין. הנה, איזה חתולה חצופה. הנה. מה זה מודו? שפה זה. אוריקה! מי שלא יודע, אוריקה זה... אפילו זה של... אני לא יודע איך לספר את זה אפילו. פעם הבאה. ג'וין! זה שמישהו גילה את המשקל של דברים. דרך
שהוא נכנס לאמבטיה, ואז רואה שיוצא מים מתוך אמבטיה שהם נשפכים. ואז הוא אמר אוריקה, אוריקה, ורץ ערום לכל הרחוב. והוא אמר זה למלך וזה. בקיצור גילה את המשקל. טוב, מה היא צריכה? היא צריכה לבקש מקו-וורקר קריסטל. איפה החברה שלי פה? אלכס. אלכס זה פה? קריסטל אלכס? לא מטל. אינטרסס? אמרתי לא מטל. קריסטל. יאללה גברת. אני הולכת לעבודה ב10. בעצם אבל חשוך בחוץ. אין לה איזה חופשת פסח משהו? טוב יאללה, תעשי בריינסטורם עם הרובוט החבר שלך. מורטימר גראט. אני שונאת מורטימר גראט, באמת. אני יודע שאמרתי את זה, אבל באמת מעצבן. יש להם קצת חברים. לא. היא בעבודה. עכשיו נבנת... לא מומנטום, לא מומנטום. למה אי אפשר? עשית את זה, נו. מה את לחוצה? ממה יש לך להיות לחוצה, גברת? אלכס. טוב, את יכולה לבקש ממנה פאקינג קריסטל? סקווארד. אינבנט. סימרי. אפשר לחבות עם זה שרפות ובדיוק הם מכינים סימרי. צריך את הדבר מרחב, את ההולוגרמה של טוני סטארק. צריך רובוט כזה שייצור לך דברים. חומרים לא קשורים. שיסרוק את מה זה פרסה של סוס? שיסרוק אקורדיון על הרצפה. מסעודה? מה זה מסעודה? מה בשפה זה? צריך שידקל באמצע. יסרוק... מה זה? שיסרוק משהו. קרה, זה פרסה של סוס, כי איך לא? שיעצור. שיהפוך את כל זה עם קרני לייזר. כל שפו על האנימציה. ולא יוצא כלום. קיבלה סינגרל. זה נראה יפה. ייי. מה השם שלי יותר? תכתבו בו בדרך נקרא לו. סינגרל. נעים. מתי הוא יהיה? כלום. פריז קו-וורקר. פריז ריי. תראו מה הסינגרל יכול לעשות. כן. מסכנה. מה איך עושים את זה? בריינסטורם? טוב, היא לא יכולה, היא כבר בפוקוסט. בריינסטורם. מי סינתטיק פוד? זהו, מה סינתטיק פוד? מי רוצה לאכול את זה? אתה רוצה לאכול סינתטי?
אני יודע שצריך פה זה משהו. הרבסטול. תגנבי להם דבר. למה יש גינה במעבדה? טוב, מספיק טוב. איך זה מצור מהם? אני מציג את הדיקפל. תכיני. אני דווקא לסיים את הטיפות הזאת. אני רוצה אוכל סינתטי. את רואים את האוכל סינתטי? לא אמור להיות חם. מה היא שמה שם? סרט קטן, למה סרט גדול לנשות? אני תשתי את זה. תשתי את האוכל הסינתטי בשיקוי. זה טוב, רע? מוזיקה. טוב, איפה סקרולוק? וואו, זה היה מהר. אני גם יחסתי את הסרט הזאת. ג'וי, זה לא מולדת. אומרת שמינדי, מינדי. טוב. תלך אותי. מיאו, מיאו. כמה ימים מתחתנת? 5 ימים. יש לו באירועים וודינג? טוב, אני מוסר. מה היא יכולה לעשות זאת? אף הדברים... שיהיו חברות, שתשתה קצת. חשוב, לא? תודה רבה. אני שונא את האלה שזה, בסדרות ילדים, שאתה זה, איך נעזור לקוף לחצות את הנהר? ואז זה כזה, נכון מאוד, ניקח את הקנו. אני שונא את זה. אני כזה דביל. מה אני עושה? למה אני לוחץ על זה? אוקיי, זה היה בחינם. אליאנס? היי אלכס. מה אליאנס? פה אליאנס? פה אליאנס? אוכל זבל? מה זה סור? מי חייזר פה? חייזר אנג'י? מי חייזר פה? אני אומר? נכון, היא מתחתנת עם מישהו בלי שיודעת מזה? אני אומר? שהיא תבגוד בו ותצא איתה תוך כדי, ככה גם תקבל את הכסף? גם אין זה, תצא איתה. ממש, תצא. חשוב לך. מה ניתן לה? פלנקי. שדרוג של צנרת. הייתי פשוט גנים ממש טובים לו. בדיחה על פוליטיקאים. כאילו של כולנו אין כזה.
חייזר. אמרתי שזה חייזר אבל עם אודם. להגיד ספט. תחפש לי אישה. תוך כדי גם יעשה לי חייזרים אחרים את זה. אני רואה את חברים שלו. חלב, תמשיך. קיצור, היא הקפיאה פה את כל החייזר. ואלכס פוסים את ה-SS. מה את רוצה בחיים? תנו לה פשוט 3 חייזרים קפואים. עוד חייזרים? יאללה גם לי מתי לעשות עם חייזרים. עוד חייזרים. מי שלא יודע, חייזרים הגיעו עם Get Work. זו הרחבה של העבודה שלנו. איך קוראים לזה? מדען. עוד חייזרים? סולסול! אפשר להגיד לי מה זה סולסול? מה לא? אלכס! לאן זה? אלכס, חכי רגע. מה passions? למה כבר הפכו להיות חברות? זה מינטי? זה ריאליסטי גם. מעניין. שתי חומריות. אלכס, לאן זה? לא, אלכס. זה פאק. זו אלפה בה? אלכס. תזמיני אותה. איך יש? טוב יאללה, תחזרי הביתה הזאת. אף אחד כאילו לא... סתם יש פה פסלים של חייזרים. זה לא קשור אבל יש פה. טוב יאללה. Pillow fight with. אז תתחיל לאפות. כן כמו לאפות ב2 בבוקר. אין, בוא נפות ב2 בבוקר. זה 2 לפנות בוקר. רד. הנה שלום. כמה דברים? מה זה? סליחה על זה. מכינים לחם מבית מינטי ביי. יש לנו כמה דברים מערבבים עד שהכל נשפך. מחכים 5 דקות. מחכים שעה. שוברים ביצה כמו שצריך הפעם. לא זורקים את הכל עם הקליפה והזה. מיאו מיאו מיאו. שוברים חלב ומים, לא בטוח מה זה. מערבבים שוב. בינתיים החתולה איזה צורחת. אומרת מיאו מיאו מיאו. עכשיו מחכים עוד 20 דקות. גם צריך להכין לחם. שופכים לתנור, לתוך שחור שהוא בתנור. מדברים עם חתולה בינתיים. מבטלים משימה שנוצרה לכם בדיוק כרגע. מחכים עוד רבע שעה. 16 דקות. ויצא לנו לחם. טעים? נדע, תכניס את זה. היא מבשלת מלא דברים.
לכן אין לי כוח. אנחנו כולנו נדבר. די, צ'ייס יש מולה ידיים. זו חמודה צ'ייס. מינטי? חשבתי שזה משתפרת בדפיה. למה מצד נשבר לך בתוך ה... סליחה. עוד פעם זה? אין כוח אלייך. היי. תראי טלוויזיה, נו. שעוד יש לה עבודה, בוא נראה בינתיים את הזאתי. אלכס. מאיפה הוא ממש? אלכס. אני לא התחלתי כאן זה. צ'לו. דברו כבר, דברו, כמה זמן לוקח לדבר. לא ככה מדברים. למה אתה לא תקוט אחת לשנייה? מה? זה עצלני זאת. סני וודר. גם מחשב. שאתה באותה אקטורס. זה דבר נשי לנסות. מה לחצתי? פה בנף? מה זה פה בנף? איך היא כבר לא פעם? תיקוס אינטרסס. ברן דיי. כן, זה מבטא שיש לי. תנו מזה. דברו כבר, דברו. אם נעים של בגדים של העבודה, היא גם יצאה עם בגדים של העבודה הזאת. Chasey job! Go from kitten to a dog cat. Now she climbs stairs. As well hoping into the לא אכפת לי. לא אכפת לי. ואלכס גם ג'יי! איך היא הגיעה לפה? פיי. חתונה. מה? לפני שנייה הייתה תינוקת! Resident keys. הגללתם. בעיניי יש לה מלא מאכלים. פיק אפ ליין. היא פשוט גונבת לה את כל מה שהיא קוראת. כאילו. אז כפסינגר. סתם בוא נשאל אותה אם היא פנויה. נפתח לדירה. בעוד פמיני דרמה. סקספוז. אני חושב נעצם את הפרק שיהיה לה את הפרסט קיס. אוף דה רוז. יש לנו תוכנית מאכלים. לא, זה לא נקרא פרסט קיס. Hold hands. שאלה ריסקית. פרסט קיס! פרסט קיס של מינטי! זהו. הפרק הזה יצא כבר מספיק ארוך בזמן שייס עושה משהו. יאללה, אז נתראה בפרק הבא. ביי!